ברוכים הבאים לפרק נוסף של מדברים נדל"ן, הפודקאסט של לשכת מתווכי הנדל"ן, שנועד לתת לכם, קונים, מוכרים, מידע על מחירה, על קנייה, מה כדאי לכם לדעת, מה כדאי לכם לעשות, כלים פרקטיים. והיום אני שמחה לארח פה שתי מעצבות ותיקות, מנוסות מאוד, שרון קדם ויעל גבריאל, שאני תכף אתן לכם גם להציג את עצמכם כמובן, ואנחנו נדבר בעיקר על נושא של דירת קבלן. כי הרבה אנשים פשוט לא יודעים מה לעשות עם דירת קבלן, אז אנחנו נדבר על זה. אז שלום לכן, ותציגו את עצמכן ככה בקצרה. אז נעים מאוד, אני יעל גבריאל. אני מתכננת ומעצבת פנים, אבל אני אוהבת להגדיר את עצמי כמתרגמת חלומות. אני דוברת 8 שפות, ואני מרגישה שלדבר עיצוב זה ממש כמו לדבר שפה נוספת. ולפעמים באמת כשמקבלים תוכניות או מפרטים, זה יכול להרגיש סינית למי שלא מבין. ומה שמרגש אותי זה ללוות את הלקוחות, מהשלב ההתחלתי, אפילו של התלבטויות, האם לשפץ, האם לקנות דירה חדשה, להסתכל ביחד על התוכניות, לתרגם להם אותם, לתרגם את המפרט, ועד הפרט האחרון של ממש לדעת איפה לתלות את התמונה בסוף. אני אגיד לך יותר מזה, את גם מתרגמת את החלומות שלהם בסוף למציאות, שזה גם תרגום של חלומות. בדיוק, בדיוק. שרון? ואני שרון קדם. אני מגדירה את עצמי מדייקת פינות, אבל זה לא סתם מדייקת פינות, זה מדייקת פינות בתכנון ובתוכניות. אני מעצבת ומתכננת פנים. אני באה מעולם האומנות, מהיצירה, אני עוצרת במקצועי, מפסלת, מציירת, ואת כל זה אני פשוט מביאה לתוך העיצוב ולתוך הצבע ולתוך הרצונות. אני מאמינה עיצוב הוא להבין את הצרכים של הבן אדם, להבין את התנועת אנוש שלו, את כל ההנדסה, להבין למה מגיע לשם קיר ולמה צריך את המעברים וזרימה של התנועה, זה באמת מה שעושה הכי חשוב בבית. אבל בשנים האחרונות אני שמה לב לעובדה שאנשים מפספסים בקטנה את קריאת התוכניות, וזה הדרך שלי לעזור. אני מנגישה את התוכניות, אני מצליחה בדרך ויזואלית לתת להם להבין מה הם רואים רגע לפני התכנון, אבל תבינו קודם כל את הצורה. אני חושבת שזו הדרך הכי חשובה שיכולה להיות. הידעת ש75% מהקונים של הדירות בכלל לא יודעים לקרוא את התוכניות. אני יודעת, את יודעת כמתווכת גם במקצועי, אני יודעת, אני תכף גם אציג את עצמי רגע, אז כן, אני יודעת בהחלט. אבל מה שרציתי להגיד לך, זה שזה שאת גם ציירת, מאוד עוזר לך בעצם להמחיש לאנשים משהו שהם לא יודעים לראות אחרת. כשאת מציירת להם את הדברים, אז זה פתאום מקבל חיים, וזה מקסים בעיניי. אז כמו שאתם מבינים, אני מכירה את יעל ואת שרון, ושמי חגית קליין, אני מנחה את הפודקאסט הזה, ואני גם מתווכת במקצועי, ברמת גן גבעתיים, ואז אני נתקלת באנשים, כשהם רוצים למכור, כשהם רוצים לקנות, ואני מבינה כמה הרבה פעמים חוסר ההבנה שלהם גורם להם לעשות טעויות מאוד מאוד גדולות. אז אני אשאל אתכן ככה, אתן נוהגות להגיד, שאתן ממליצות למי שרוצה לקנות דירה מיזם, לקחת מעצבת או מעצב לפני שהוא חותם על חוזה. ואני אומרת, למה לפני? הדירה עוד לא שלי, למה אני צריכה שם מעצבת? אז תראי, לפני שחותמים על חוזה, הכוח עדיין נמצא אצל הרוכשים. אז זה יכול באמת, הבנה של החוזה ושל המפרט ושל התוכניות, יכול למנוע עוגמת נפש מאוד גדולה, יכול להוות חיסכון כלכלי מאוד גדול, כי אפשר עוד לנהל משא ומתן, ובכלל תיאום ציפיות, לדעת איך נכנסים ולאן נכנסים. אני אגיד לך אבל משהו בהקשר הזה, עשיתי פודקאסט עם עורך דין, ודיברנו על זה שחייבים לקחת עורך דין כשהולכים לקנות דירה גם מיזם, כי הרבה פעמים אנשים חושבים שהם לא צריכים, אבל עורך דין עובר לכאורה על המפרט. השאלה היא מה עורך דין מפספס שם. אז זו בדיוק הנקודה, כי לכל חוזה מצורף נספח, ובנספח יש גם תוכנית מחר, יש גם תוכניות, ויש את המפרט הטכני. והתוכניות האלה הן כל כך חשובות, והמפרט הטכני אפילו חשוב יותר. כי לא תמיד, לא הקונים, לא עורך דין, לא תמיד אנשים שמלווים יודעים לקרוא את זה. זו שפה מקצועית, והשפה המקצועית הזאת היא מחביאה כל כך הרבה נתונים, שכדאי להכיר אותם מראש, ואנחנו... זה באמת מה שבוער לנו, לעזור ולתרגם את זה לשפה שהיא תהיה פשוטה. התרגום הראשוני שאנחנו מתייחסות לזה, זה קודם כל מסתכלות על התוכניות.
אז אנחנו מתייחסות לזה כמו קריאת מפה. בואו נראה, איפה דלת הכניסה? בואו נעשה טיול פה בדירה. קודם כל נבין את המסלול שאנחנו הולכים אליו. באיזה חלון רואים את השקיעה? איך מגיעים לשירותים? איפה שירותי האורחים? איפה מכונת הכביסה? לאן נפתחת דלת הממ"ד? איפה תקבלו מכה? האם הפסנתר ייכנס? אלו דברים שבאמת, קודם כל בוא נבין שהדרך, מבינים מה מסורטט פה, מה זה הקווים, מה ניתן לשנות, מה אומרים הצבעים, מתי זה אדום, מתי זה כחול, מה זה מקווקו, מה זה אומר? מה זה אומר. וכמו במפות שיש קנה מידה, אז גם פה צריך להתייחס לקנה מידה של הדירה. ובעצם כשיש מידות, צריך לדעת להבין אותם. זהו, שזה מה שרוב האנשים לא מבינים. הם רואים, גם יזמים נוטים להטעות אותם. בדיוק. כי הם לא יודעים לקרוא, והם לא יודעים לעשות את החשבון, והם לא יודעים להסתכל, כי הרבה פעמים גם יש סלון ומטבח בהמשך, אז יש קו באמצע, הם לא יודעים אם זה המטראז' שהוא ביחד, או המטראז' שהוא עם המטבח, או רק הסלון וכולי, אז הם לא מבינים. ואז גם מציירים להם נורא יפה בפנים דברים, בדיוק. זאת לא המציאות. נכון, וצריך לדעת להסתכל על המידות, גם לגובה לדוגמה, אנשים, יש מידת רוחב ומידת אורך, ויש גם מידת גובה תקרה, אנשים לא תמיד מסתכלים על זה, או שמסתכלים על הגובה שרשום שזה תקרת בטון, ולא מבינים שיש איזו הנמכת תקרה שמגיעה בגלל המערכות מיזוג אוויר, הם לא יודעים לקרוא מה נשאר להם בנטו, ואז הם מופתעים, כי הם חשבו שיש להם, לא יודעת, 3 מטר, כן. ופתאום הם נמצאים עם כל מיני אזורים בבית, שזה יכול להגיע ל-2.55, כי התקן מאפשר. שזה נורא. זה נורא. זה ללכת ושהתקרה נופלת לך על הראש, בעיקר אם אתה בן אדם גבוה. בדיוק. שזה באמת יכול מאוד, זה יכול גם לגרום להרבה מאוד עוגמת נפש, כשנכנסים אחר כך לדירה, כי זה לא משהו שאתה מצפה לו. לגמרי. ועוד דבר שהוא חשוב, זה שהמידות הן מידות ברוטו. אז כשרואים 3 מטר, זה לא 3 מטר בפועל. אחד, יש סטייה שמותרת לפי חוק, שתמיד אחר כך בפועל זה לפעמים אנחנו הפסדנו כמה סנטימטרים, אבל יש גם טיח, ואם זה חדר רחצה, אז יש גם דבק ועריכים, וכל זה מצמצם ומצמצם ומצמצם, אז כשאנחנו מסתכלים מה נכנס, מה לא נכנס, צריך לקחת את זה בחשבון. אני אגיד יותר מזה, שאנשים גם לא יודעים שיש המידות שהם מקבלים של הדירה עצמה, המטראז' הוא לא המטראז' נטו שהם מקבלים, כי התקן אומר שבעצם נותנים להם את זה עם הקיר החיצוני וחצי מהקירות הפנימיים, ואז הם מגיעים וקנו דירה של 90 מטר והיא נראית נורא קטנה והם לא מבינים למה, אז באמת נורא חשוב העניין הזה של לדעת לתרגם להם מה הם הולכים לקנות, מה הם בסוף יקבלו. את אומרת דברים קטנים, ואני אלך על הדברים העוד יותר קטנים. ציינת קודם את הסמלילים הקטנים האלה, את האייקונים, את הצורה של המיטה, את הצורה של הספה, השזלונג. אין חוק בישראל שמחייב שזה יהיה בקנה מידה. באמת? באמת. עכשיו, זה יכול להיות נורא מעניין, את נכנסת למסתכלת, ספה, 3 מושבים עם שזלונג, טלוויזיה ענקית, אבל איך ייתכן שהשזלונג והטלוויזיה באותו גודל? זה קורה. הם קנו טלוויזיית ענק. החדר שינה ענקי, מיטה מרווחת, את יכולה לשים שם אולי ספסל, להתפרע, לזרוק בגדים. אבל שימו לב, שמו לכם מיטת נוער, וזה לא מיטה זוגית, כי יש כרית אחת ולא 2. היא רק נראית כמו מיטה. התקצרה. זה באמת, אלה דברים שאנחנו מאוד מקפידות לשים לב אליהם, ואנחנו יודעות, יש דברים שאפשר לזהות, וגם כשאין תוכניות מחר, אנחנו יכולות למצוא איזה עוגן. אנחנו יודעות ששייש הוא 60. אם השייש 60 והקורסה ליד באותו גודל, אז זה 60. קטנים. וזה קורה גם במעברים. אם אנחנו רואות פתאום מכונת כביסה, והמעבר בדיוק באותו גודל של מכונת הכביסה, יש בעיה כשפותחים את הדלת של מכונת הכביסה. ניחא, אבל את לא יכולה לעבור ב-60, זה קצת בעיה. אלה דברים שאני רק עוד אוסיף איזה מילה אחת, יעל אמרה, טיח, דבק, ואני מוסיפה את הפאנלים. עושים נישה למכונת הכביסה, היא אמורה להיות לפחות 60. ואז עשו פאנל, אבל אם מסרטטים 60 ושמים מכונת כביסה באייקון שהיא 60, ואין את הטיח ואין את הפאנלים, לא נכנסת מכונת כביסה. כן, ואז נכנסים לכל מיני עלויות מטומטמות שאפשר לטפל בזה אחר כך. עושים הגבהה ואז עולים מעל הפאנל. אבל זה כבר להנדס את ולהנדס את זה, שבכלל אם היו חושבים על זה, או רואים את זה, או יודעים את זה, לפחות
עוגמת נפש, שידעו. אוקיי, נכון. עכשיו, מה המשמעות? אוקיי, פספסתי. לא, את יודעת, לא הבאתי מעצבות לפני, חתמתי על חוזה. יש לזה משמעות כספית? בטח, כי אם רואים את הדברים מראש, אז מן הסתם אפשר לנהל עליהם משא ומתן, אפשר להתווכח. לפעמים אלו טעויות שאפילו הם לא שמו לב, וברור שהם יתקנו אותם. הבנתי. אבל אם זה אחר כך, אז יש פונקציה שנקראת מתאמת שינויים, שמראש זה כבר הפך להיות תעשייה. הם יודעים שאנשים ישלמו על השינויים. ועל כל שינוי אתה משלם. בדיוק, אתה משלם גם על משהו שלא קיים עדיין. זאת אומרת שאם הם תכננו שהחשמל יהיה במקום מסוים, ואנחנו רוצים שהוא יהיה במקום אחר, גם אם הבניין עוד לא קיים ולא בנו את הקירות, הם עדיין יחייבו על שינוי של מיקום, שזה עוד לא שם. אבל אם היינו אומרות את זה מראש, ואומרים להם, תכניסו לחוזה שיש לכם אופציה להזיז שקעים, להזיז קירות וכן הלאה. אז זה חלק מהחוזה. אז זה חלק מהחוזה. ואז זה ללא עלות נוספת. בדיוק. יפה. אני אשאל אתכן ככה שאלה של מה בעצם אפשר לשנות. הלוא בסוף אנחנו מקבלים דירה. אז אני מניחה שאם אני רוצה לבטל חדר ולשבור קיר, אין בעיה, יעשו לי את זה. כמה אני יכולה לשנות יותר מהותי? זאת אומרת, אם אני רוצה להרחיב חדר אחד על חשבון החדר השני, אם אני רוצה להזיז אמבטיה, דברים כאלה, האם זה אפשרי בכלל? אז רגע לפני השינוי, כדאי שנסתכל על המפרט הטכני. אוקיי. בדיוק. עכשיו, יש תוכניות ויש מפרט טכני. נכון, ובמפרט הטכני זה ממש כמו מגילת אסתר, טבלה מאוד מאוד ארוכה, שלפעמים כתובה קצת בסינית למי שלא מבין, של מה הקבלן, היזם נותן בפרויקט ובדירה בפרט. כל הגמרים, הם אומרים, זה נכנס אפילו לעובי קירות או לרמת בידוד שיש בקירות, וזה מגיע עד לאיזה ריצוף מקבלים, איזה ברזים, איזה מטבח מקבלים וכן הלאה. ועל כל דבר כזה אפשר ממש וצריך לעבור בצורה מאוד מאוד רצינית, וגם קודם כל להבין ולתרגם את החלום של הלקוחות. הרי דיברנו בהתחלה, יש להם חלום. נכון. ואולי זה דירה להשקעה, ואולי זה דירה למגורים, ואולי הם רוצים לעבוד מהבית, ואולי הם אנשים מבוגרים וצריכים מעברים יותר גדולים, או כל מיני דברים כאלה. אז ההתחלה היא בכלל שנייה להבין איך הדירה יכולה להתאים להם. האם כמו היא מתאימה להם בול, וזה יכול להיות ומצוין, אבל ברוב המקרים זה לא בדיוק תפור לצרכים שלהם, ואז צריך לעשות שינויים. וכדאי שהם יהיו כתובים בחוזה. כן, גם כדאי שיעשו אותם לפני שהם מקבלים את הדירה, ואז הם יצטרכו להתחיל לפרק ולעשות דברים. אחד השינויים, סליחה שקטעתי אותך, אבל אחד השינויים החשובים, יעל אמרה, למה קניתם? אולי זה לגיל השלישי. אולי מראש אנחנו יודעים שצריכים שהדירה הזאת תהיה מונגשת. זה אומר שהמפתחים של הדלתות יהיו רחבים יותר, המעברים גדולים יותר, המקלחת. למה להגיע לרגע האחרון שאפשר כבר מראש להכניס את זה לתוך הנתונים? לא, ואז אתה גם מעכב את הכניסה שלך, כי אתה עושה שינויים אחרי שקיבלת, אז... וגם מייקר. זה מייקר. ברור. אז פה זה באמת, אפשר כמעט לשנות הכל, למעט איפה הקולטן ואיפה נמצא הממד. בואי תסבירי רגע מה זה הקולטן, כי רוב האנשים לא מבינים מה זה הקולטן. הקולטן זה הצינור, זה צינור של 4 צול, שהוא בעצם מתחבר לנו לאסלה. זה צינור ואת זה אתה לא יכול להזיז. לא יכול להזיז. אפשר להתחבר, אם אנחנו מסתכלים מראש וחושבים קדימה אולי לשכן. זה קורה. אבל אם אנחנו יודעים איך נראית התוכנית מראש, ומבינים מה אי אפשר לשנות, קודם כל, זה טיעון ציפיות. זאת אומרת, את הממד, שזו יציקה שגודלת לנו מהמרתף ועולה עד למעלה, לא תשני. לא יוכל לשנות. את חדר מדרגות, שהוא גובל, מה לעשות, באחד החדרים שלנו, אני לא יכולה לשנות. ויש לנו את הקולטן. אז אם מישהו אומר, אני קדימה חושב שאחר כך אני ארחיב לי את הסלון, ואני באה ואומרת, אנחנו באות ואומרות, יש לך גובל בסלון ממד, אתה לא תוכל לעשות את זה. בוא נחשוב אחרת, אולי או תבחר, או נעזור לך, או נחשוב אחרת. או תבחר אולי דירה אחרת שיותר... משהו כזה, כן. או כדאי להזיז. יש את המטבח אני יכולה להזיז, חדרי רחצה, יש רדיוסים, אפשר לשנות. הבנתי. אפשר להגדיל חדרים, אפשר לבטל חדרים, אפשר להרחיב את הסלון, אפשר לייצר את הסלון, אפשר לייצר פינת עבודה. אבל אתה צריך לדעת. יש, אבל נכון. תכיר.
המעטפת החיצונית אי אפשר לגעת בה, כי זה נכון, לפעמים ברור. רוצים לעשות שינויים, להגדיל חלונות, לעשות איזה ויטרינה, אי אפשר אי אפשר. לגעת. כן, מעטפת בחיצוני אתה לא חיצונית אי יכול, אפשר, נכון. וגם ממ"ד ועמודים קונסטרוקטיביים, טיביים. לפעמים יש עמודים, או קירות הדף. מול הממ"ד כן, מול הממ"ד. וכן הלאה. גם שמה אי אפשר לגעת עדיין בקירות עושים האלה. קירות בטח, הדף מול תלוי ממ"דים? בסוג אוי, הדלת. אוי, אוי. זה לא בסוג נכון. הדלת, אוקיי. אני לא רוצה להיכנס לזה לעומק, רק זה סתם, כי אנשים לא מבינים מה זה. לא רציתי לדבר דווקא על ההדף, אלא על פשוט להבין. עוד דבר שאי אפשר לשנות זה את הצורה של המרפסת. כי מבטיחים להם 12 מטר מרפסת, אבל הם מגלים שזה שהיא מטר 2 על 6. וחצי. קצת בעיה, ועוגמת נפש, כי הם מתחילים לריב על המרפסת, והם מבזבזים את הזמן שמוקדש להם לעשות דברים אחרים. אחרים חשובים. אז אלה באמת, זה אוקיי. תיאום הציפיות. עכשיו שרון, אני יודעת שאת מאוד אוהבת לדבר על שגיאות בתכנון. זה האהבה הגדולה שלך, אוקיי? וגם יש לך עין כנראה שיש לה איזה אפשרות להתפקס בדיוק על המקום הזה של השגיאות בתכנון. ואני רוצה שתתני לנו דוגמה או שתיים, את יודעת של באמת שגיאות שאת תופסת, אם מביאים אותה, תופסת בזמן, אם מביאים אתכם בזמן. אני אומרת שטעויות תכנון בהתחדשות עירונית זה לא מצחיק. כן, אנחנו צוחקים על זה אחר כך, או שזה קורה למישהו אחר, אבל לא לנו. הטעויות האלה פשוט הן עצובות, כי זה בהיסח דעת. לפעמים היזם, יש לו רעיון, מוריד את זה לאדריכל. האדריכל נעזר אסיסטנטים עובדים שלו, מתחיל לנוע בין כל מיני יועצים, ולפעמים משתרשות טעויות. עכשיו, אם אנחנו מזהים את הטעויות האלה בזמן, אז זה הציל טוב, ואם לא, פנטהאוס יפהפה ברחובות, חלום של כל אחד, החלום של כל אחד. המבט הראשון היה ככה, זיהינו את מכונת הכביסה. מכונת הכביסה היא בחדר רחצה עם מקום מרווח ויופי. אבל כדי לתלות את הכביסה, צריך לצאת מחדר הרחצה, לעבור במסדרון, להיכנס לחדר השירותי אורחים, לעלות על האסלה, לפתוח את החלון, ומשם לתלות את הכביסה. כמה זה נוח! בדיוק מה שאתה רוצה כשאתה עושה כביסה. אם לא עולים על זה בזמן, אז בזמן הבנייה היו שמים את המנוע של המזגן במקום הלא נכון, ואז באמת לא היה מסתור כביסה, כי כל האירוע הזה היה מתוכנן לא נכון. וואו. אבל את זה משהו שאפשר לשנות? כן. זאת אומרת, אם עלית על זה בזמן... תפסנו את זה בזמן, ועשינו הצרחה בין איפה המנוע ואיפה הדוד, מול איפה הדברים, אבל יעדנו את זה והצפנו את זה. ציינו קודם את מכונת הכביסה. מכונת הכביסה זה באמת אישו. לפעמים מתכננים איזשהו ריבוע שאמור להכניס מכונת כביסה. מכונת כביסה לא נכנסת. הטענה או ההתייחסות של יזמים לפעמים, יש מכונות צרות. לא. אבל אז תרצה ביבש עליה גם. בדיוק. אז פשוט לשים לב לזה. לפעמים זו דלת שם, היא נפתחת לכיוון הלא נכון, ואם זו דלת שנפתחת לכיוון הלא נכון, זה מושרש, זה פשוט יורד לתוך, לביצוע. כן. היא יכולה פשוט לחסום מעבר, זה יכול להיות מאוד מעניין, את רוצה להוציא את הכביסה אל המרפסת, את מוציאה את הכביסה, פותחת חלון, את הדלת, סוגרת את החלון, עוברת את הכביסה, פותחת את הדלת, יוצאת החוצה, ופשוט היה צריך שהדלת תיפתח לכיוון האחר. האמת היא שאני יכולה להגיד לך שאני ראיתי דירה, שהפרוזדור היה מאוד צר, ואז מה שקרה שהדלת של הממ"ד, כשפתחו אותה, אז חדר אחד לא יכול לעבור, זאת אומרת, החדר שנמצא מאחורי הממ"ד, בעצם הבן אדם לא יכול לצאת, זאת אומרת, אם נכנסה המשפחה לפניו לממ"ד, הוא צריך לחכות שהם ייכנסו, לסגור את הדלת, לעבור שם ולהיכנס פנימה. עכשיו, בסדר, זה נכון שזה לא נורא אתה בתוך הבית, אבל עדיין, אנשים הרבה פעמים לחוצים, הם התעוררו פתאום מהזעקה, זה מאוד לא נעים כשזה קורה. אז הנה עוד דוגמה נפלאה. מעטים יודעים שיש דלת הזזה לממ"ד. יש דבר כזה. יש פתרון. דלת הזזה במסדרון. אז באמת אחד הדברים שאנחנו מביטות בהם, הדבר הראשון שאנחנו מסתכלות במסדרון של תוכנית, זה לראות לאן נפתחת דלת הממ"ד, והאם היה אפשר בדרך מסוימת לעשות דלת הזזה. והנה טעות, זה סיפור אמיתי, זה נציגות דיירים שהראתה לנו תוכניות, וזיהינו שדלת הממ"ד שלהם היא במרכז מסדרון, היא נפתחת למסדרון. שוב, מי שיבוא משמאל יקבל את הדלת בפנים, מי שיבוא מימין יקבל מכה ברגל, ואני שאלתי, למה אתם כנציגות לא דרשתם דלת הזזה? אז הם פנו ליזם, והיזם אמר להם, too late, לא עשיתם. אבל אני
באמת, התעקשתי איתם, אמרתי, אפשר לראות את המפרט, בואו נראה מה כתוב במפרט שלכם. במפרט היה כתוב דלת הזזה. וואו. אבל כשזה ירד לאדריכל, האדריכל באוטומט שם אייקון של דלת נפתחת על ציר. בואו רגע נעשה רגע סדר. דלת הזזה היא הולכת על צד, כן. ודלת על ציר נפתחת החוצה. אז באוטומט הוא לקח אייקון של דלת ציר ושם. והלכו לפי האייקון שלו ולא לפי המפרט. תפסנו בזמן 2 בניינים, 6 קומות כל וואו. בניין, קיבלו איזו דלת הצלה. הזזה. זו איזו הצלה. אז זהו, אני מאוד אוהבת שאת מדברת על הטעויות האלה, כי הרבה פעמים באמת את רואה, יש איזשהו, אני לא אגיד מי, אבל יש יזם שיש לו נטייה לתכנן דירות, שאלוהים יודע מה עבר בראש למי שתכנן אותן, אבל למשל, כשאתה נכנס לדירה, וכתוב דירת 4 חדרים, אוקיי, אני רואה סלון, אני נכנסת, אני רואה עוד 2 חדרי שינה, ואני אומרת, איפה החדר השלישי? ואז מסתבר שהחדר השלישי, שזה חדר ילדים, מן הסתם, נכנסים אליו מהמטבח. וואו. נחמד, נכון? נורא כיף להיכנס לחדר מהמטבח. אז עכשיו, זה דברים שאני מניחה שאי אפשר לתקן. אז תראי, אפשר לתקן במובן הזה שאם עולים על זה מראש, אז אפשר להגיד לו. במסגרת השינויים והתכנון חלל הנכון, אז זה משהו שכבר מכניסים אותו לחוזה. וגם אם חתמנו ומגלים את זה אחר כך, אפשר לתקן. כל עוד זה לא פוגע באיזה עמוד קונסטרוקטיבי, או זה לא גובל בממד וכן הלאה, יש אופציות לתקן, ואנחנו עושות את זה המון, כי כמעט הכל אפשר לשנות, אפילו מיקום של מטבח. אפשר לשנות. אז יכול להיות... איתי, שיש לך מים לשתות? לא, האינסטלציה, השיפוע זה בקטנה. הבנתי. הבעיה הגדולה היא יותר האסלה, האסלה. שיש כלל של עד 3 מטר שאפשר הבנתי. להזיז ממקור אותו קולטן, אותו צינור ביוב מפורסם, שאנחנו תמיד מסתכלות קודם כל איפה הוא ממוקם, כי זה בעצם מגדיר את גבולות הגזרה. אבל באמת הנקודה שאת מדברת עליה, היא פשוט תולדה של איזושהי שיטת עבודה, שהאדריכלים הם באמת עסוקים יותר במעטפת החיצונית של הבניין, ובעמודים הקונסטרוקטיביים, או כל דבר שהוא קונסטרוקטיבי בבניין, ויש להם צ'קליסט, צריך ממ"ד, וצריך מרפסת, וצריך נישה למכונת כביסה, וכן הלאה וכן הלאה. אבל אדריכלים בדרך כלל, הם פחות יורדים לעומק הארגונומיה, והחוויית איכות חיים בתוך הדירה, והם פחות שואלים את עצמם איך יהיה נכון לנוע בדירה הזאת, ואיפה הכיווני אוויר היותר נכונים, ואם יש חדר שיותר מיועד לעבודה, אז איפה הוא יהיה יותר נעים, ואיפה יהיה יותר אור וכן הלאה. הם לא נכנסים לפרטים ולדקויות האלה. כי הם גם לא פוגשים את הלקוח הסופי, נכון. כשזה בניינים. נכון. כשהם בונים בתים פרטיים זה משהו אחר, אבל כשהם... ובדיוק, וגם הצרכים של משפחה א' לא דומים לצרכים של משפחת ב'. נכון. וזה בדיוק התפקיד שלנו כמעצבות פנים, ממש לשבת עם הלקוחות ולהבין מה נכון להם ואיך נכון להם, ובאמת אנחנו יורדות לרמה כזאת של האם הם ימנים או שמאליים, כי איפה יותר נוח שיש שוטפן או המתקן של הנייר טואלט, אבל זה נשמע בקטנה. כן, אבל זה מאוד חשוב. אבל זה חשוב, הרי זה הדברים הקטנים שביום יום עושים את ההבדל. אז תודה רבה לכן. היה מרתק כרגיל לשבת ולדבר איתכן, ואני באמת בטוחה שאנשים שלא מבינים קיבלו עכשיו המון מידע, ואולי הם גם יתחילו לקחת מעצבות לפני שהם חותמים על חוזה מול יזם, ויבינו כמה זה מועיל להם וכמה זה עוזר להם. אז תודה רבה שרון, ותודה רבה יעל, והיה כיף גדול. תודה רבה, חגית.